של נופל. המטרה זה עבורם, זה דבר שעשוי לתת לנופלים משהו, או שלהתייחד עם זכרם של הנופלים, זה דבר שאמור לתת לנו, אנחנו החיים. נדמה ש... אם אפשר להגיד לאלה שנמצאים שם שיהיו בשקט, כי זה קצת מפריע. נדמה שאלה שמתקשים להשתתף ביום הזה, לעמוד בצפירה, זה לא רק בגלל שיש להם בעיה של חוקות הגויים, אלא הם מתקשים להבין מה המשמעות של היום הזה, מה פירוש הדבר מתייחדים עם זכרם שנופלים, מה התוכן, באיך התוכן הזה משתלב בהשקפת עולם התורנית, הדתית שלהם. כששאלו לפני, בשנת תשל"ז, את מורי ורבי הרב ציודה, האם לעמוד בצפירה לחללי צה"ל, אז הוא מתייחס לסוגיות חוקות הגויים, הוא אומר שזה אין בזה, אין בזה. אבל הוא כותב, העמידה בזמן הצפירה לחללי צה"ל, יש בה מצווה קדושה של זיכרון כבוד הקדושים. כן, השאלה נשאלת, מה זה זיכרון כבוד הקדושים? מה הזיכרון הזה עושה? למה חשוב לזכור את כבוד הקדושים? זה בשבילנו? זה בשבילם בעולם האמת? אז התשובה היא שקיימות באמת שתי בחינות. בחינה אחת, זה בשביל הקדושים. יש מושג של כבוד גם כלפי מישהו שלא נמצא איתם. יש מצוות כיבוד אב ואם גם כלפי הורים שנפטרו. והכבוד הוא לא רק כלפי החיים. הכבוד הוא גם כלפי מי שלא איתם. אם תשאלו מה המשמעות של כבוד כלפי מי שלא נמצא איתם, אז הדבר הראשון, הפשוט ביותר, שעולם הזה שלנו הוא פרוסדור, עולם הבא הוא טרקלין, וכפי שהרגיל מורי ורבי הרב ציודה לומר, שיש קשר בין הטרקלין, בין הפרוסדור לטרקלין. יש הקרנה, זה לא שני עולמות לגמרי מנותקים, זה לא שני ארמונות, זה פרוסדור וטרקלין. והאור של הטרקלין מאיר בפרוסדור, והפרוסדור שייך לטרקלין. וכשאנחנו פועלים בעולם הזה, זה גם משפיע שם. ידוע שבשנה הראשונה אבלים צריכים לומר קדיש. והסיבה שהם אומרים קדיש, זה בגלל שתפילת הקדיש זה אחד התפילות הכי נפלאות, שבה יש כל כולה קידוש השם. כל כולה רוממות הקדוש ברוך הוא. טוב, אז מה זה קשור לנפטר? התשובה, כדי לזכות את הנפטר. אנחנו חיים, ואנחנו מזכים את הנפטרים. ושמה תשאלו, כיצד אנחנו מזכים את הנפטרים? אז כתוב במשנה. יודע לפני מי אתה עומד, וכו'. וכל מעשיך והספר נכתבים. אז הפירוש הפשוט שכל מעשיך בספר נכתבים, הכוונה, כל מעשיך נכתבים בעולם הבא, אז תדע לך שמה שאתה עושה, זה יבוא איתך ליום הדין. אבל בעל תפארת ישראל על המשנה, ורש"ר הירש, מפרשים כל מעשיך בספר נכתבים, פירושו של דבר, הספר זה ספר הבריאה, זה העולם. כל אדם שעושה מעשה, זה נכתב בעולם. מה הכוונה שזה נכתב בעולם? הכוונה שהמעשה שהוא עשה, הוא לא מתנדף, הוא לא נמחק. הוא ממשיך להיות בעולם ולחלחל בעולם ולהשפיע לדורות. הוא ממשיך לפעפע ולבעבע.
אני אקריא את לשונו של הרש"ר הירש. כל מעשיך על מסובביהם, השלכותיהם ותוצאותיהם מסתרעים אל מעבר לטווחיו הקצרים של האירועים של אירועם החולף. צרת לדעת שכל מעשה בהווה נשזר גם במסכת העתיד, ויוסיף ויפפה גם בטוב וגם ברע לעדי עולמים. נקמוק מספיק כדי שבכל מעשיך תזרע בניר העתיד רק את ניצני הטוב. אז אם האדם נפטר, ובזכותו צאצאיו מרבים טוב, זה נזקף לטובתו, זה נזקף עבורו. וכל המעשים שמשתלשלים מכוח מעשיו, צאצאיו שעושים מעשים טובים, עשה משהו טוב, ויש לזה ממשיך לתרום לחברה וליחיד, זה זכויות שמתרבות על ידו. גם כותב אותו דבר בתפארת ישראל, בפירושו למשנה. בעניין ספר שנזכר כאן ובשאר דוכתא בתנ"ך ובש"ס, מרמז על שילובי הסיבות האחדיות שבעולם, שכשולם, כולם קשורים זה בזה, וכן כל הגופות, וכל מעשיהם תלויים בהן, והן בהן, וכולם בעולם הרוחני באופן נפלא מאוד, למעלה הרבה מהשגת האדם, וכל האחידיות הנעל, תלויים זה בזה, כותיות ומילות ופרקים שבספר, כל מעשיך, והוא ספר הבריאה. והיינו דקמר אחה, וכל מעשיך בספר הבריאה זה נכתבים, ושם עשו רושם. לכן, כל דבר טוב שאנחנו עושים בעולם, בזכות אנשים שנפטרו, זה מרבה את זכותם. אז זו הסיבה שביום היורצייט, אז הצאצאים שליחי ציבור. למה הוא שליח ציבור? הנה, אני עושה מעשים טובים. לוקח על עצמי משימה טובה. המשימה הטובה היא בגללך. אז זה מזכה את הנפטר. אבל בהקשר שלנו, יותר מזה, אנחנו יודעים שכל חייל שמסר את נפשו על המדינה, הקריב את עצמו למען כלל ישראל, אז מעשיו בספר נכתבים. נכתבים בספר של האומה, בספר של כלל ישראל. זאת אומרת, שהמשך הקיום של האומה זה בזכותם. זה מה שנקרא כל מעשיך בספר נכתבים. או, הוא נפטר, הוא נהרג בקרב, וזהו זה. ויש הרבה רק שכול ואובדן. לא, כל מעשיו בספר נכתבים. הוא ממשיך לפעול בתוך העולם, מעשיו הטובים, המסירות נפש שלו, ממשיכה לפעפע, כלשון הרש"ר הירש, בתוך המציאות. אותו דבר, קורבנות של פעולות האיבה שמסרו, שהיו פה בארץ ישראל והיו שותפים לבניין, גם מעשיהם ממשיכים לפעפע בתוך ספר האומה, בתוך הספר של כלל ישראל. זה כלל ישראל, ארץ ישראל, לב העולם, בספר הבריאה, כלשונם של הרש"ר הירש ושבעל תפארת ישראל. אז זה ההיבט האחד. ההיבט האחד, שכשאנחנו מעלים את זכרם של מתייחדים מזכרם של חללי מערכות ישראל, אנחנו בזה מוסיפים להם, מוסיפים להם זכויות, לומדים משניות לזכרם, מוסיף להם זכויות, בגלל שזה בגללנו. על אחת כמה וכמה הזכות הגדולה של המשכיות הקיום של עם ישראל בארץ ישראל. אבל יש היבט שני, בהתייחדות עם זכרם. זה מה שקשור אלינו, לנו, בחיים, שללמד מהם. בדרך כלל מאדם חי, אנחנו מתקשים ללמוד. והסיבה פשוטה, כל יום יש אירוע חדש, כל יום יש מעשה חדש, מעשה חולף, קשה לראות את הדמות,
כל רגע ורגע יש לו את הייחודיות משל עצמו. כשנקטעים החיים, רואים את הכל, את כל המכלול. ופתאום בולט את האישיות. על כל גדלותה, על כל תפארתה, על כל קדושתה, על כל החסדים שלה, על כל המסירות נפש שלה. ובחיים, אתה חי עם הבן אדם הזה, אוכל איתו, שותה איתו, רץ איתו למטווח, שומר איתו ביחד, הוא כמו כל האדם. ברגע שהוא נקטעים החיים שלו, אז הם עת סיכום, שבו מביטים איזה מבט על כל האישיות, ופתאום האישיות מתחילה להיות קורנת. אז אפשר ללמוד ממנו, אפשר לדבוק בה. כל סיפורי הגבורה, ולא רק סיפורי הגבורה, כל הסיפורים שמספרים על כל האנשים שמסרו נפשם על עם ישראל וארץ ישראל, זה סיפורים מופלאים. בדיוק בארוחה סיפר לנו רבי ישראל על איזה ספר חדש שיצא עכשיו על 18 גיבורים מהציונות הדתית. סיפורים מופלאים. כתב את זה אדם שלא שומר תורה ומצוות, הוא מתפעל מהדמויות, לא רק מהקרב, מהדמויות המופלאות. פעמים רבות זה מתברר אך ורק כאשר זה נקטע. כל עוד שהחיים זורמים, אז זה, כמו שאומרים, זורמים בחיים, לא מתעכבים, לא מתבוננים, חוץ מאשר דמויות מאוד מיוחדות, צדיקים, למדוו צדיקים, שכולם יודעים שהם צדיקים, למרות שהם למדוו צדיקים, הם מוקרנים מהם עוד בחיים. הרוב, כאשר מורם המסך, פתאום אתה רואה את כל האישיות בכל גדלותה. וזה המושג של להתייחד עם זכרם של הנופלים, ללמוד מהם. ללמוד מהם על גבורה, ללמוד מהם על חיים, ללמוד מהם על הנהגות שלהם. זה תפקידו של היום. בשנים האחרונות, כל הפחות, אני יכול להגיד, מכיוון ש קצת יותר מבוגר מכם, ההתייחדות עם זכרם של הנופרים לובש יותר ויותר צביון של עיסוק בשכול, באובדן, בכאב, בכאב של המשפחה, בסבל. אין ספק, מותו של בן, של אח, של אבא, של אמא, מותיר חור. נשאר פעור כל החיים, קשה למלא אותו. לכן יש מקום לשיח על שכול וסבל. כאשר אדם משתף את הזולת בכאב האישי שלו, זה מקל עליו. כמו שחז"ל אומרים, שאדם שיש לו כאב, יסיחן על האחרים. ולכן, ברור שצריכים לגלות רגישות. אבל צריכים לדעת שבעבר, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, לא היה לו אופי כזה. אני ניסיתי לחפש כיצד הוא הוגדר היום הזה בחוק. דלת בייר הוא יום זיכרון גבורה ללוחמי צבא הגנה לישראל, שנתנו נפשם על הבטחת קיומה של מדינת ישראל, וללוחמי מערכות ישראל שנפלו למען תקופת ישראל, להתייחדות עם זכרם ולהעלאת מעשי גבורתם. זה החוק. העתקתי את זה מתוך ויקיפדיה. בשורה הראשונה כתוב שם דלת אייר, יום אבל לאומי. זה לא יום אבל לאומי. זה יום זיכרון גבורה ללוחמי צבא הגנה לישראל. לא מפני שאין לנו ימים של אבלות לאומית. יש לנו ימים של אבלות לאומית. תשעה באב, יום השואה.
מתי קובעים יום של אבלות לאומית? כאשר יש חורבן ואין תקומה. חרב המקדש, נשאר חרב. שואת יהודי אירופה, הייתה שואה ולא הייתה תקומת יהודי אירופה. ישיבת וולוז'ין חרבה ונשארה חרבה. ישיבת חכמי לובין חרבה ונשארה חרבה. משהו נקטע ונשאר קטוע. זה נקרא יום של אבל לאומי. כאשר עם ישראל צריך לבכות על משהו שהלך ולא חזר. אבל מדינת ישראל אין בה אבל לאומי. יש המשכיות. יש מדינה. יש צבא. אפילו היחידה של אותו חייל ממשיכה לתפקד. ביום הזיכרון, ליד כל קבר, יש נציג של היחידה. שבא, חייל מהיחידה הזאת, שבא. אז מצד אחד יש קבר, מצד השני יש חייל, שממשיך את היחידה. היחידה ממשיכה לתפקד. אז זה לא אבל. אבל זה קשר משהו, אבל לאומי זה קשר... קורה חורבן בעם ישראל, ואין לזה המשך. הכל נקטע. שום דבר לא מתחדש. קראתי אתמול, יהודי אחד שמספר על סבו. סבי זה כיני ז"ל, שקל במלחמת השחרור 3 ילדים ואח. אחר מלחמה ירדה משפחה לשפלה באוטובוס. הגיעת לקראת סוף הדרך, נעמד האב ליד הנהג ואמר לו, אני מתנחל. הנהג עצר את האוטובוס, הנהג זה הקרוב משפחה, ושאל אותו, מה? במה אתה מתנחל? אמר לו, נסענו מירושלים ועברנו את לוד. רמלה, יהוד, ובית דגון, הערביות, ולא קיבלנו אבן, נסענו באופן חופשי. זה עלה לי הרבה. זה עלה לי בשלושה ילדים ואח, בבית שלי. גר באזור שעבר באותה תקופה על ידי ערבים. אבל ארץ ישראל היא שלה. זה לא יום אבל לאומי. זה יום שבו יש המון הקרבה. קראתי... דבר מעניין, בוויקיפדיה, שהראשון שאלה את הרעיון הזה להפוך את דלת יער ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, זה היה מיד, תוך כדי, או לפני, תוך כדי מלחמת השחרור, חבר קיבוץ טיר הצבי, שרצה לייחד את היום הזה בתור יום זיכרון, יום של התייחדות עם אלה שנפלו בגוש עציון. וכך הוא כתב, כך הוא אמר, כתב, גם להם אל לנו להיות כפויי טובה. דלת ביער הוא יום עציון. וביותו שיא בהקרבת העם לגאולה, הולם הוא להיות ליום הזכרה והתייחדות כללי לכל הנופלים. התחילה זה היה יום על הרוגי תרצת. והוא הציע שזה יהיה יום עציון. אבל איך הוא מגדיר את זה? הוא ביותו שיא בהקרבת העם לגאולה. הידי הזה קוראים לו צבי אברהם יצחק מרחביה. מי שיודע, הנכד שלו... עמיחי מרחביה נהרג במלחמת לבנון השנייה, היה בקרב יחד עם רועי קליין. עמיחי מרחביה. הסבא שלו הוא דיבר על היום הזה כיום של הקרבת העם לגאולה. וכאן צריכים להתייחס ליום הזה. לא כיום של שכול, לא כיום של אבל לאומי, שבו
פותחים מחדש את כל הפצעים, ואז אדם, אחרי שפותחים את כל הפצעים, יכול לקום בחור צעיר ולהגיד, וואלה, מה, אני צריך להיות פרייר בשביל המדינה הזאת? זה יום שבו אנחנו מבינים את הערך של המסירות נפש בשביל לבנות את האומה, שארץ ישראל נקנית בייסורים, כפשוטו, כפשוטו. יש מדרש חז"ל מפורסם שאומר שהדבר ראשון, כשמתקרבים לעיר, הדבר ראשון שפוגשים זה בית קברות. מי שעולה לירושלים, לא רואה בהתחלה את הר המנוחות. מי שבא מהכיוון שלנו, אם היה נוסע דרך עזריה, כמו שהיו נוסעים בימים הטובים, אז הוא עובר ליד הר הזיתים. בדרך כלל, הבית קברות הוא מחוץ לעיר. אתה בהתחלה רואה בית קברות, אתה מגיע לעיר. אז אומרים חז"ל, אותו דבר. מתקרבת הגאולה. אז יש מסירות נפש. גם כתוב באברבנאל, שפרשת חוקת, נדמה לי יש הלכות טומאת מת. אז אומר אברבנאל, למה? כי קרבים למלחמה לארץ ישראל. אז יש מסירות נפש. אבל מסירות נפש הזאת, זה לא כמו בשואה. מסירות נפש הזאת, זה לא כמו בתשעה באב. זה מסירות נפש שיש המשכיות, בניין. כל מעשיך בספר נכתבים. לא בספר החורבן, בספר הגאולה, בספר הבניין. הייתי בספר פלא יועץ. אז מה שהוא כותב, הוא כותב את זה על מציאות של גלותית. אבל הוא מדבר כאן על ערך הצלה. יש ערך בספר פלא יועץ, נכתב על ידי חכם ספרדי בטורקיה, רבי אליעזר פאפו, ושם יש, זה מסודר לפי ערכים. יש ערך שנקרא הצלה. מדבר שם על אלה שמשתדלים עבור ישראל בחצרות מלכי האומות. אז אומר, למצווה רבה ייחשב למציל גוף וממון ישראל, וכל שכן המציל נפשות הלקוחים למות, כאילו קיים כל התורה כולה, אשר אמרו כל המקיים נפש אחד מישראל, כאילו קיים עולם מלא. אבל כגון דה אמרו, אפילו רקנים שבישראל מלאים מצוות כרימון. כי יש רבים מישראל שנראים לפנים, נראים באופן חיצוני, כלים ריקים. אבל יש בידם מצווה זו של הצלת ישראל, שבזה מכריעים ועוברים את החכמים והגדולים שבישראל. רק הוא אומר, אבל אמת שהקדוש ברוך הוא לא לוקח שוחד, ואדם שיש לו עבירות, הקדוש ברוך הוא מעניש אותו. אבל גם כן יש לו שכר הרבה לתת לאנשים האלה שתורכים ועמלים בכל כוחם להציל ישראל מיד גויים. זה מדובר במציאות של גלות, שיהודי מציל קהילה, מציל יהודי פרטי. על אחת כמה וכמה כאן בארץ ישראל, כאשר לא אז מדובר בהצלה של הפרט, מדובר בהצלה של כלל האומה, בהצלה של כלל ישראל. זה מה שיש לו המשכיות לדורות. האמת היא שישנה תפילה מיוחדת שהיא עוסקת בכל הקדושים שלנו היום. אבל גם היא נוסחה בסגנון שיש בו צד גלותי, אבל חלק ממנה כבר התחילה להתממש. התפילה זהב הרחמים. ויפקוד ברחמים החסידים והישרים והתמימים שמסרו נפשם על קדושת השם. חייל מוסר את נפשו על קדושת השם. כתוב בשירה, וברוב גאונך תהרוס קמך. תהרוס אנשים שקמים כנגדך, כנגד השם. אומר רש"י, מה זה, מי זה קמך? אומר רש"י, אלה שקמים נגד עם ישראל. מסרו נפשם על קדושת השם. הנאהבים והנעימים בחייהם. אז זו תפילה שנאמרת על החיילים.
אלה שמסרו נפשם. אלה שקורבנות פעולות האיבה מסרו נפשם. בסוף יש כמה פסוקים. פסוקים שנקמה. ויקום דם ונקמה דם עבדיך השפוך. ארנינו גויים עמו, וניקיתי דם לא ניקיתי. למה יאמרו הגויים היה אלוהם? לא שחר צעקת הנביא. אבל בחלק מהפסוקים יש תוספת. לא רק נקמה. ונקם ישיב לצריו וכיפר אדמתו עמו. וניקיתי דמם לא ניקיתי, והשם שוכן בציון. זאת אומרת שחלק מן התיקון זה השיבה לציון. דבר שמתממש בימינו. הנקמה זה לא רק נקמה בגויים. הנקמה האמיתית זה שעם ישראל נמצא פה בארץ ישראל. זאת הכפרה, זאת הנקמה, והשם שוכן בציון. שעם ישראל שב לציון. כפי שפתחתי, הרב צודה כשהוא דיבר, שאלו אותו לגבי יום הזיכרון, הוא דיבר על הכבוד, כך הוא דיבר, על הכבוד של הנופלים. העמידה בזמן הצפירה לחללי צה"ל, יש בה מצווה קדושה של זיכרון כבוד הקדושים. כך הוא אומר. זה יום שבו צריכים לכבד. להכיר, להכיר טובה, להכיר תודה, להבין את המשמעות של המסירות נפש. זה לא רק יום של שכול שבו אנחנו מבכים. זה המשפחה שכולה. בסופו של דבר, חלק מן הנחמה זה להבין את המשמעות. כאשר החיים הם רק גורל עיוור, והמוות זה גורל עיוור, נשאר רק תסכול וכאב לב. כאשר מבינים שהחיים וגם המוות זה חלק מזה ייעוד, חלק מזה תוכנית גדולה, חלק ממשהו שבונה עולם, אז זה גם מנחם. זה לא סתם הלכו החיים. ולכן חלק מן החיזוק והנחמה למשפחות שכולות זה להכיר ולהוקיר את המשמעות של הקורבן. מה המשמעות של קורבן? כמובן, תוך רגישות, להבין, האדם יש לו פצע שנשאר פתוח ולא בכך התרפא. צריכים בשביל זה המון המון רגישות. אבל יחד עם זה, להבין ולהוקיר שכל מי שמסר נפשו פה בארץ ישראל, זה חלק מאותם ייסורים שעל ידם ארץ ישראל נקנית. וזה דבר שהוא הולך ונותן משמעות להמשכיות. זה הייסורים, אותם ייסורים שארץ ישראל נקנית על ידם. אנחנו, וזה אני מסיים, הרוב מתמקדים בגיבורים מפורסמים, רועי קליין, בני יריין. אני צריך לדעת שכל מי שמסר נפשו על ארץ ישראל ועל תקומת האומה, כפי שכתב הפלא יועץ, לעתים הוא במדרגה יותר גבוהה מאשר חכמים וגדולים. וזה לא כל כך משנה אם הוא מפורסם יותר או מפורסם פחות, לא משנה אם סיפור חייו יותר מוכר או פחות מוכר. צריכים לדעת שכל אחד מהם, וכפי שחז"ל אומרים, אף אחד לא יכול לעמוד במחיצתם לגבי הרוגי לוד שנהרגו על ידי אומות העולם. אז נהרגו על ידי אומות העולם בנסיבות שלא בדיוק של תקומת האומה. על אחת כמה וכמה בעת תקומת האומה, לדעת שעליהם נאמר שאף אחד לא יכול לעמוד במחיצתם. לכן התפקיד שלנו ביום הזה הוא כפול. ראשית כל, להרבות בזכויות. לכבודם של הנופלים. זאת הסיבה שלומדים משניות. וזה מזכה אותם, כי בזכותם מתרבה טוב בעולם. הדבר השני, זה
לכבד את מעשיהם. תבין את החשיבות של המעשים שלהם. והדבר השלישי, ללמוד מהם את המסירות נפש בשביל כלל ישראל. ואת כל האישיות כולה, להכיר את האישיות. שלא תמיד אנחנו מודעים למעשים טובים שאנשים עושים, כדי שזה יקרין עלינו ונוכל ללכת בדרכיהם. ותהיה נשמתם של כל אלה שמסרו נפשם לבניין האומה צרורה בצרור.